אז אהלן, היום אני אעשה קצת שונה, אני אעשה טאג, אז יוטוברית תהיגה אותי, ערוץ בשם הערוץ של ליזוש, ויש לה עוד ערוץ בשם אליזבת צ'אנל, כן, נראה לי זה שם הערוץ, ועשתה לי טאג, טאג בשם טאג המשאלות, ובוא נתחיל. שזה בסדר אם את לא מבינה משהו, שזה בסדר אם את לא מצליחה לעשות משהו בפעם ראשונה, פשוט תנסי שוב, ופשוט תלמדי מה הטעות הקודמת, ותנסי שוב עד שתצליחי, כי זה בסדר, לא קרה כלום. בינתיים אני גרה ביפן, אז לא היה לי בדיוק חלום להיות ביפן או להישאר ביפן, פשוט זה יצא איכשהו, אבל כשהייתי קטנה, ממש קטנטונת, לא בדיוק חשבתי על דברים, איפה את רוצה להיות? איפה את רוצה לטוס? לא בדיוק חשבתי על הדברים האלה, חשבתי אולי לונדון, כי זה נראה לי תמיד מקום קסום, תמיד יש שם את הספרים הכי אהובים עליי, אם זה פיטר פן, אם זה הוביט. היית רוצה להתגבר על הפחד האופניים, כאילו אני תמיד מרגישה שמישהו נוסע מולי או אף פעם לא נראה יציב או יודע מה הוא עושה, תמיד עם אוזניות ותמיד מסתכלים הצידה, תמיד יש להם איזה משהו ביד, אם זה טלפון או משהו כזה, וזה אף פעם לא נראה כאילו הם יציבים בעיניים, ואני תמיד כאילו מתחילה לאחוז בכתף של חברה שלי או ברון, וכאילו הם לא יודעים מה הם עושים, איפה הם מסתכלים, תסעו כמו שצריך, וכאילו היית רוצה להתגבר על זה ולסוע יותר טוב על אופניים, כי יש לי מלא טיולים שאני יכולה לעשות ביפן ולעשות לכם סרטונים מגניבים על זה, אז אני חושבת שזה מה שאני אעשה בקרוב. הייתי רוצה להיות יותר טובה ביפנית, כי מה שהגעתי לפה מאוד היה קשה ללמוד יפנית, תמיד הייתי עסוקה עם זה, עבודה עם זה, והרבה אנשים שהם מצליחים ביפנית, הם באו לפני זה מוכנים, הם למדו לפני שהם הגיעו לפה, שידעו משהו על יפן. אני בעיקרון באתי לטייל ולא ידעתי כלום. וגם רון בעיקרון למד יפנית הרבה לפני שהוא הגיע לפה, והוא הצליח. ואני עדיין מנסה בכל כוחי כמה שאני יכולה, אולי דברים בסיסיים, איפה זה, או האם יש לכם בצבע כזה, או יש לכם את זה במידה כזאת, או שאלות בסיסיות כאלה, אני יודעת. אבל הייתי רוצה הרבה יותר ממש לנהל שיחה. בעיקרון בתור ילדה אף פעם לא ידעתי, וידעתי שאמא שלי תמיד רצתה שאני אהיה רופאה, או מדענית, או לא יודעת, משהו מהנדסת, וזה תמיד נראה לי מקצועות כאלה שלא מעניינים אותי, שאין לי תשוקה לזה, וזה תמיד נראה לי כאילו, זה כל מה שההורים רוצים, וזה נראה לי כזה משעמם, ולא אני. אני אף פעם לא התחברתי, ממש, כשהייתי קטנה, אני לא רוצה להיות רופאה, ולתת זריקות לאנשים, או להתעסק עם דם, זה נראה לי תמיד מגיל. אבל ידעתי מה אני לא רציתי, אבל לא ידעתי מה היו האופציות האחרות שלי, כי זה מה שההורים דוחפים. כאילו זה מה שיש, אין משהו אחר, וזה אני חושבת שזה קצת חבל. אבל ידעתי שרציתי להיות משהו שקשור אולי לאומנות, או יצירתיות, או משהו כזה, משהו יותר מעניין מהנדס. שלא יהיה אלימות בעולם, שלא יהיה את כל הבלגן ואת כל המלחמות המיותרות האלה, שבמקום זה יתרכזו במדע, שיפתחו טכנולוגיה יותר טוב, שיפתרו את הבעיות של הרעב בעולם, שיש מדינות שהן רעבות לאוכל ולמים, שהדברים האלה, שימצאו פתרונות לכל מיני מחלות, שבמקום אלימות שיהיה יותר מדע או משהו כזה. בעיקרון להצליח יותר ביוטיוב, כי זה האהבה הכי גדולה שלי, יוטיוב. פתחתי כמה ערוצים עם כל מיני סגנונות של סרטונים, יותר מביא את האישיות שלי, אני גם גיקית, אני גם אוהבת משחקים, אני אוהבת חיות, אני אוהבת אוכל, אני אוהבת המון דברים, ואני פשוט רוצה להראות לכם, כי אני יודעת שזה מעניין. יפנים לובשים מסכות פנים. למה? אז אני חוסר בטיחות, ומה אתם עושות? מייתי אוהבת טאפי. מייתי אוהבת טאפי. מייתי אוהבת טאפי.